כן, היום שביעי של פסח, יום מאוד מסוגל, הרבה סגולות, כמובן קריעת ים סוף, שירת הים, אז ישיר בלשון עתיד, שמרמזת גם בעתיד נשיר את שירת הים, שירת הגאולה האחרונה. בכל נראה טבלה מאוד מעניינת ומשמעותית לימים אלה. אם כן, טבלה מאוד מעניינת, באופן יחסי, מסתרת על מטה 416 אותיות בשורה, כלומר מאות לאות, שזה מופיע אות אחרי אות, מעניין. כן, גם עניין, 416 קדושה עם הכולל. בכל זאת, המעניין ביותר שחיפשנו כמובן, את הפגישה הכי טובה של יום השביעי של פסח, כיוון זה לא מופיע משפט אחת, הרבה מילים. כל מה שאתם רואים פה זה הפגישה הכי טובה של יום השביעי של פסח, וחיפשנו כמובן יחד עם זה גם את השנה שלנו, את תשפ"א, בתקווה שהשביעי של פסח, יום השביעי של פסח של השנה הזאת, דילוג מאוד קטן, יהיה משמעותי, יכין אותנו באמת לקראת הגאולה בעתיד. ולא יאומן שראינו את המיקום, איפה שזה מופיע, זה בספר שמות, כן, כמה פרקים, והמעניין ביותר, זה בדיוק מופיע בפסוקים המתאימים של השירה, אז ישיר משה בנו ישראל, את השירה הזאת להשם, אמרו למה השיר להשם כגרוגה, פשוט לא יאומן. המעניין ביותר כמובן שידוע שיום השביעי של פסח הוא בבחינת עשרת שכלולים בו כל ימי הפסח. ידוע עשרת מלשון אסיפה, דברים נצרים נצפים ביחד, לא יומן, כל הסגולות של פסח נמצאות פה. כך שבאמת כל הפסוקים פה מספרים וחזק השם את לפרעה וחזק לפרעה, פסח להשם, כמה פסח, פסח. והכנה לים סוף, כך משה את עצמת יוסף, בזכות יוסף נקרא הים. כל המעניין ביותר שכל זה מופיע, כן, עם הפגישה הכי טובה של יום השביעי של פסח. תופעה מעניינת גם עם השנה הזו, שיש לנו את שביעי של פסח בשבת. יש אומרים שפסח בשבת זה שתי שבתות, שבזה התורה מפשיחה. שנזכה למשיח, אם ישראל ישמעו שתי שבתות, פסח ושבת, פסח נקרא שבת, יש לנו את השבת, ישבתו ביום, ישבות יום השביעי, כן, זה השבת גם, נו, שני שבתות, אם ישראל ישמעו, אבל מה נעשה, מה שהם מתכוננים זה לנסוע, לצייל, לחלל את השבתות, שכמובן, ימנע את המשיח, איזה צרות יביא חס ושלום, אבל בכל זאת, מה שהתורה אומרת, שיום השביעי של פסח בעת תשפ"א, שחל בשבת, משמעותי מאוד, באמת, ממש פסוקים, הכל מופיע. אבל יש כבר הרבה הרבה יותר כמובן. אם כן, אז ישיר משה, שמוציא את המצרים. מה יש פה עוד? וזה צריך טוב טוב לראות. דבר שאני צריך לזכור, שהיו מלחמות עם עמלק, בזמן ההוא, בגלל שלא שמעו את השלום, בגלל שרפידים, בגלל שרפו ידם, לזכור שיש לנו גם היום המלאכים, מלחמה להשם בהמלאך מדרדור, ומי יש לנו את המלאכים? לא יאומן. אני חושב שזה שני מינימל בכל התורה, שמופיעה המילה אירנאים, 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 כן? אירנאים, ממש ביטוי מעניין, אין שם של אותם המלאכים של ימינו, הם נמצאים, הם מחכים, עם 100,000, יותר 100,000 טילים מדויקים, באו להזכיר לנו באונייה, גם שהטיל פגע. זה פשוט, יש את החמאסים, את החיזבאללה, כל אלה שחס ושלום נמצאים להם, מצב מאוד לא פשוט. וידוע למה המלאך בגלל שרפויים בידיים,
כדי לקיים את המצוות, בגלל חילולי שבת, כפי שכתוב, זה יבוא עמלק וילחם עם ישראל, וזה כתוב אחרי שהם התפסקו באמונה, יש השם איתנו, עמנו, כן, חוסר אמונה, ולפני זה חילול שבת של דתן ואבירם, בגלל חילול שבת, בגלל חוסר אמונה בעמלק, ונלחם עם ישראל, וצריך לזכור שיש גם היום עמלק, איראניים, לא, מאוד לא פשוט, יש עמלקים, אבל יחד עם זה גם יש קליפות, השר שלהם בשמיים של המלך הוא הסם כל, זה שעושה לשמות עיני כל בעולם, השמאל, סין מתחלבות, מה זה סם הכל? הגמרא אומרת, הוא נקרא סם כל, בגלל שהוא עושה לשמות עיני כל בעולם, אין תורה, אין השגחה, אפשר לעשות מה שרוצים, זה בדיוק השמאל, לכן השמאל קשור לסמאל, לא יש לנו את השמאל הזה בארץ, שלצערנו מסכן עוד קיום של עם ישראל. בכל זאת, מה עוד יש פה? מה עוד יש בטבלה? שיש בה הרבה דברים ללמוד. אם כן, הטבלה מלמדת לנו, אהו, דברים חשובים, שזמן מאוד ראוי לעשות תשובה, כמו שעם ישראל עשו תשובה, קריאת ים סוף, אהו, ראינו שההופעה של התשובה מינימלית בכל התורה זה, בדיוק בפסוקים, שעם ישראל נשאו, הם רואו את מצרים מאחוריהם, את הים לפניהם, את המדבר בצד, עשו תשובה, כן, כתוב שם, ופרעה הקריב, אומר המדרש, וגם הזר, הקריב את ליבם של ישראל, עשו תשובה, לא יאומן, כן תשובה, וכשיש תשובה, אומר הרמב״ם, יש משיח, אין ישראל נגלים אליה, בתשובה, ושיש משיח, הזמן המתאים לזה ביותר זה השביעי של פסח, זמן של אמונה שהייתה חסרה אז, כמובן. יחד עם זה, כפי שאמרנו, זה תמיד כתוב, שעם ישראל ראו את מצרים, כן, ראו את מצרים, נראה שראו את השר של מצרים, הסם, כן, והמייללת עוד שר, יש גם הנקבה מופיעה פה, לא פשוט. היו מצב קשה ביותר, מזה פחדו, פחדו יותר מהמצרים למטה, מהשר המצרי למעלה, העבירות שלהם, כן, כמובן, הסכנה הכי גדולה. בכל זאת, כפי שאנחנו תמיד אומרים, מקובלים, שהם מקובלים אומרים לנו, אנחנו לא מקובלים, אבל אומרים לי, רואים את הטבלאות האלה, רואים בזה דברים מעניינים, ואומרים לנו, תנסה למסור, בטבלות האלה שמרמזות על גאולה והגאולה דומה לפורים לא ידוע מה שהגמרא אומרת פרק חלק בסנהדרין אם ישראל לא עושים תשובה ורצון מעמיד להם מלך קשה כאמן כן הוא יחייך אותם יש היום, היום אין את אמן יש המנאי כן הגלגול האחר של המנאי אמרנו שהשם, אמן, אריה הקדוש אומר, הלציאות של גבורה קשות ביותר, ממנון, עם אי גבורות. כן, והשמות האלה אומרת הגמרא, שם שמות בארץ, זה תקרא שמות על השמות, ללמד אם יש לנו עסק. לא, אם יש לנו עסק. זה בדיוק. דינים קשים, אמנאי, וכל זה מה שצריך לזכור, צריך לזכור מאוד, שכדי לזכות למשיח, לזכות לבן ישי, צריך תשובה, כמובן, ולזכור שיש עשרת הדברות שמתחיל להיות ביסוד האמונה. תזכור אנוכי השם אלוקיך, אשר עשיתיך מארץ מצרים מבית עבדים, ללך אלוהים אחרים על פניי, לא יאומן. כל המסרים האלה מופיעים פה, ללמד אותנו שהשביעי של פסח כנראה, כך אומרים גם המקובלים, היות וגם אכל בשבת, כשהרבה הרבה מהחגים הקודמים חלו בשבת, שנה, שושן פורים, הרבה. בכל זאת, כפי שמענו, צבלה מאוד מעניינת, הפגישה הכי טובה של יום השביעי, של פסח ו... עם עצב שינפי א', מהשבות ירים מביון, הוא שנה מיוחדת, מהשבות ירים מביון. אז צריך להיזהר, לא להישאר בהשבות, כן.
לשם כך צריך תשובה. אם כן, טבלה מעניינת, מאוד משמעותית, וכמובן הוא הופיע פה כורש, ולא כורש זה היה מלך פרס, אז הוא נתן לישראל את הרשות להתנחל לארץ, ונקרא משיח השם. הקדוש ברוך הוא קרא לכורש משיחי, בספר ישעיה, פרק מ"ה, למה שהוא עזר לישראל להתנחל, הכיר באמיתות הנבואה, בחשיבות ישראל. לא, היה לנו אחד כזה גם עכשיו שם קובלם, דולן טראמפ. הוא הכיר בישראל בנבואות, אמין בהם, אמין בארץ ישראל, קדושת ירושלים. נו, זה בחינה שזה, למה יש שטן, יש שמאלנים, כאלה שמתנגדים לקדושה לשבת, נו, כנראה שלא זכינו. יש לנו את הביידן הזה שיש בו דין, וקוראים את הצעות שיכולות להיגרם על ידו, כשיחדש את ההסכם, וכבר רואים, ישראל, אסור להם להתנחל פה, היה צריכים להחזיר, נו, זה לא פשוט בהחלט. אם כן, מה עושים? עושים תשובה. כן, ואז זוכים למשיח, לגאולה, במהרה בימינו, אמן. דרך אגב, מופיע פה גם מרדכי. כן, מרדכי, שאומנם דילוג די גדול, אבל הוא הולך לאורך, לאורך הפסח, כן? מרדכי, אתם רואים פה, מרדכי. וזה הדמויות של פורים, של ברוך השם, הצילו את עם ישראל אז משואה, בגלל ששמעו להם, כן, שמו והתפללו, אבל מה קרה? בגרמניה היטלר, שגם כן אומרים שהגלגול המן, צחקו על הרבנים, דאגו להם, זלזלו בהם, ואיך אמר אז הרבי מסלם, אתם הרפורמים, עושים חוקה חדשה, דינים חדשים, יבואו הנאצים, היטלר, גבלס, כן? חוקי נירנברג, שיבואו לשואה. זה מה שקורה שלא שומעים לרבנים, לועגים לרבנים. כדאי לשמוע גם היום מה שהרב קניאבסקי אומר. ייתכן מאוד שרם, רם זה אותיות עומר, דרך אגב, בימי העומר, אדם שמכיר בארץ ישראל, בקדושת ארץ ישראל, נו, כמה יש כאלה שם בשמאל, במרץ גנץ, בלפיד. כן, ארץ הקדושה, מאמין, והרבה דברים. יודע את הסכנה של האטבים האלה, שכל לצערנו, החטאים הנוראים, שכב זכר, זה, נו. זה יש לו משהו. אומר, נו, בכל זאת, מה נעשה אנחנו? מה שכתוב אותו בשמעת, את מצוותה, כי בעצם היה זה יוצא אתכם מצרים, לשמור את המצוות. יהיה, ונזכה במהרה לגאולה השלמה, במהרה בימינו אמן.